בימים האחרונים, ובמיוחד בבוקר הזה, קיימתי שיחות עם כל ראשי המפלגות. קיימתי שיחה עם יושב ראש כחול לבן בני גנץ, קיימתי שיחה עם יושב ראש הסיעות, גם החרדיות, גם עם אריה uh, דרעי וגם עם ליצמן, קיימתי שיחות עם אורלי לוי, קיימתי שיחה עם אהוד ברק, קיימתי שיחה עם כל הגורמים שנמצאים בתוך המפה של המרכז שיכולים לבוא איתנו למסע משותף. קיימתי גם שיחה עם ניצן הורוביץ, קיימתי שיחה עם איימן עודה שעדיין לא קיימנו את השיחה אבל עם אחמד טיבי כן קיימנו שיחה אבל גם היא תתקיים ואני מתכוון אני מתכוון לבחון את כל האפשר. לי ברור מי לא יכול ללכת איתנו. לא כולם, לא כולם מיד פרטנרים להיות חלק ממפלגה אחת. יש לנו מספיק ניסיון כדי לפעול בסול שכל ולדעת מה טוב, אבל השותפות וההזדהות ולייצר מכנה משותף בנושאים מסוימים, אין לי ספק שבנושאים החברתיים המכנה המשותף יהיה מאוד מאוד משמעותי, אין לי ספק בכך. החברה הישראלית זקוקה לשינויים בנושאים החברתיים-כלכליים, ולכן החלטתי לתת הזדמנות להידברות בין כל חלקי החברה הישראלית והמפלגות שמייצגות אותה.